ואלה חברי נען ובניה, שנפלו בעת שירותם הצבאי, במערכות ישראל ובפעולות האיבה. שלמה קופל נפל בעת שירותו כחייל בבריגדה במלחמת העולם השנייה. עזריאל צ'רנר נפל בעת שירותו כחייל בבריגדה במלחמת העולם השנייה. אליהו אזולאי, חבר הכשרת הפלמ"ח בנען, קיפח את חייו בליל י"ט בתמוז 1947, נקבר באדמת נען. ברוך סוויטלמן נפל על משמרתו בנען. יקותיאל סולצ'נסקי, קושי, נפל במלחמת העצמאות, בקרב על הגנת גוש עציון. משה ארזי נפל במלחמת העצמאות, בקרב על משטרת עיראק סוידן. עודד בן אריה נפל בעת אימוני טייס גדנ"ע אוויר, והוא בן 16. פנחס בן פורת, פיניילה, הופל כטייס במטוס אל על מעל שמי בולגריה. יעל קניגסברג נפל בעת מילוי תפקידו כסייר אוויר בצה"ל. עמוס ברסלבסקי נפטר בהיותו בשירות צבאי. יצחק שנחה, ז'קי, נפל בפעולת תגמול במוצב נוקייב שבסוריה. יפתח רוסק נפל בסיור תצפית על הר הסדן באזור ניצנה במלחמת ששת הימים. נתן קליין נפל במלחמת ששת הימים בפריצה לעיר עזה. מאיר רול נפל במלחמת ששת הימים בפריצה לעיר העתיקה. טלי גרינהוט נפל בקרבות באזור אבו עגלה במלחמת ששת הימים. יעקב ירקוני נפל בפריצה לרפיח במלחמת ששת הימים. יצחק גלילי נפל בפשיטת צהל לקרמה שבירדן. ישי רון נפל במלחמת ההתשה בחזית התעלה. דני ויינגרוד נפל בחזית צפון סיני במלחמת יום כיפור. חגי קול נפל בכפר נפח שברמת הגולן במלחמת יום כיפור. אורי ברקאי, אורלה, נפל צפון מזרחית לאגם המר הגדול שבמצרים במלחמת יום כיפור. ירוחם אורון אברבוך נפל בחזית התעלה במלחמת יום כיפור. קובי רבינוביץ' נפל מערבית לאגם המר הקטן שבמצרים, מערבית לתעלה במלחמת יום כיפור. ישראל דגן נפל במבואות ישמעאליה במלחמת יום כיפור. ציפורה שטיינבל יסוד נפלה בהפגזה על קיבוצה משגב עם. אבי פלג נפל בקרב על כביש ביירות דמשק
במלחמת לבנון הראשונה. נבו שמיר נפטר בעת שירותו הצבאי. עומר ברנד נפל בעת מילוי תפקידו בחטיבת הנחל. יפתח גורני נפל ב7 באוקטובר כלוחם צוות התערבות לוטר ניצנה בהגנה על יישובי החלוציות בדרום העוטף. גלעד בן יהודה נרצח ב7 באוקטובר ליד צומת בארי במתקפת הטרור על יישובי עוטף עזה. תום גודו נרצח ב8 באוקטובר בביתו שבכיסופים במתקפת הטרור על יישובי עוטף עזה. יהי זכרם ברוך.